שאיבת אבק היא עניין מתיש. שואבי אבק רגילים מצריכים התעסקות בחלקים רבים בפעולות שונות. הצורך להתכופף ולהידחק לפינות ומתחת לרהיטים יכול להיות מעייף למדי, ובנוסף לכל ישנו הרעש כמובן. שואב האבק שיחסוך ממכם את הטרחה. בא באריזה קטנה ונורא ומגיע לכל מקום. הוא מגיע בקלות מתחת למיטות, ספות, שולחנות ואפילו כיסאות. נראה נהדר, מנקה נהדר, אני מאוהבת. מגלה בעצמו את גבולות המשטח ואינו נופל משולחנות או משטחים אחרים. רובוט הניקיון, בעל הטכנולוגיה המתקדמת, מבצע את החישובים באמצעות מערכת החישוב החכמה ומגיע לכל פינה של החדר בעזרת מערכת ניווט אוטומטית. יודע להפריד בין האבק ללכלוך המוצק. בעזרת הפחם הפעיל המובנה הוא מסנן ומשפר את איכות האוויר בחדר. הופך דברים מלוכלכים ל100% נקיים. מצויד במברשות כפולות מסתובבות, מברשות קפיץ ומברשות צד, כמו גם באוסף אבק סופר שקט. רובוט הניקיון שלכם, השומר על ביתכם נקי.